בוקר טוב, ואני שמחה לפתוח את היום הזה ולהזמין את ראש התוכנית שלנו, פרופסור אד גרינשטיין, לשאת דברי ברכה. בוקר טוב לכולם, אני מאוד שמח ומברך על ארגון הכנס הזה, כנס התלמידים, ואני שמח שהרבה מכם הגעתם, ואני מאמין שבמהלך היום יהיו אלה שיצאו, אבל גם אלה שיגיעו וייכנסו, ואני מצפה לכנס מוצלח מאוד. מכל מלמדיי השכלתי ומתלמידיי מכולם. כן, זה מאמר חז"לי, שלפי הניסיון שלי של יותר מ-40 שנות הוראה בהשכלה הגבוהה, אני יכול להגיד שהוא לא נכון. כלומר, אם מדובר בשיעורים, בכיתות, אני חייב להגיד שאני למדתי הרבה יותר מהמורים שלי מאשר למדתי, במהלך ההוראה, בכיתות, במשך כל השנים האלו. ומדובר אפילו בהוראה על רמה גבוהה מאוד. אבל אני למדתי הרבה מתלמידי המחקר שלי, אני למדתי הרבה מהעבודות הרציניות שהוגשו לי, ואני למדתי הרבה מההרצאות שזכיתי לשמוע מפי התלמידים שלי והתלמידים לשעבר שלי. כך שאני יכול להגיד, בסך הכל, שיש משהו במאמר החז"לי הזה. היום אני במיוחד מצפה ללמוד הרבה, בגלל שכידוע לכם, התחום שלכם הוא תחום, אפשר להגיד, שלי כחובבן, ולא התחום המרכזי שלי במחקר. אתם מתמצאים בנושאים שלכם הרבה יותר ממני, ואני יודע שאתם הכנתם הרצאות מאוד מאלפות ומרתקות, ואני מצפה ליום לימוד יוצא מן הכלל. אני בטוח שכולנו נצא מפה נזכרים כך, ושנעריכו מאוד את היוזמה הזאת, מסורת ש נרצה לחדש מדי שנה. אז בוקר טוב, יום מוצלח לכולם. ויש לנו פה ברכה מפרופסור אלדאה ויצמן, שהיא ראשת היחידה ללימודים בינתחומיים, שלא יכלה להגיע, אבל מסרה את הדברים הבאים. אני שמחה לברך את באי הכנס, המארגנות, המרצות והמרצים, הקהל, וכמובן את ראש התוכנית, פרופסור אד גרינשטיין, ואת סגל התוכנית. הערכה מיוחדת ואפילו גאווה מעורר הכינוס הזה שהפך או יהפוך למסורת, שכן כמעט כולו מופקד בידי תלמידי המחקר עצמם. והנה אני למדה שירצו לפניכם סטודנטים בשלבים שונים של המחקר, בראשיתו, בעיצומו, ואפילו סטודנט שאך סיים את התואר השני. זכיתם, וזכו גם המורים והמנחים, המורות והמנחות, לחלוק זה עם זה את עבודתכם ולטעום את טעמו של אחד האירועים המרתקים בחייו של חוקר, הכינוס המדעי. אני שולחת ברכת יישר כוח למארגנות נועה מורדוך סימונסון ויעל קנתי יפה, ומאחלת לכולכם דיונים פוריים ומחלוקות מעניינות. עכשיו אני אדבר בשם עצמי. אז כבר הרבה זמן שאני חושבת על הרגע הזה של פתיחת הכנס. זהו רגע מרגש עבורי, אבל בטוחה שגם עבור רבים מהמציגים היום. ואולי ההתרגשות הזאת הייתה למצע הראשוני למחשבה על הכנס. מקום וזמן שבהם תלמידי ותלמידות המחקר בתוכנית יוכלו להציג את יצירתם בפני קהל אוהד. זוהי לא יצירה מוגמרת, אלא כזו שמצויה בתהליך, אבל גם כזו שעשויה להרוויח מעצם הצגתה בפומבי, מעצם ההתייחסות ומן האפשרות ליצור דיאלוג בין המציגים לבין עצמם, למרצים והקהל שנמצא כאן היום. כתלמידי ותלמידות התוכנית לפרשנות ותרבות במסלול המשולב, לכל אחד ואחת מאיתנו תחום עניין אחר. למרות ההבדלים, כולנו חולקים מאז שנתנו הראשונה כאן תשוקה משותפת,
עניין בהיבטים פילוסופיים ותרבותיים בתחומים המיוחדים לנו. זהו עניין שתרם לבחירתנו ללמוד בתוכנית לפרשנות ותרבות על הקורסים, המרצים והמרצות שהיא מציעה, ותרם לבחירה לעשות כאן תואר שני, לעתים נוסף, בדרכנו אל הדוקטורט. תלמידי ומורי התוכנית היושבים כאן היום, בוודאי יודעים משמעותה של בחירה זו. השמחה הכרוכה בהשתתפות בשיעור מאתגר מחשבתית, ולצידה ההשקעה המרובה הכרוכה בהשתתפות בתוכנית. המחשבה על הכנס הזה נבעה אם כן גם מהצורך להראות תוצרים של תקופת לימודים אינטנסיבית ובאותה עת לדרבן להמשך עשייה בשלב הדוקטורט. עשייה שהיא על פי רוב עצמאית, אבל שתמיד נהנית מהתייחסות ומתגובה. התייחסותכם הקונסטרוקטיבית היום בסיום כל מושב עשויה להועיל לתלמידים המציגים כאן. לסיום, אני רוצה להודות לפרופסור אבי סגי שיצר עבורנו מקום שבו אפשר ואף רצוי לשאול שאלות. מקום המאפשר ומגרה מחשבה והעמקה. מה שאינו מובן מאליו ברצף החיים של כל אחת ואחד מאיתנו. אבי היה אמור להיות כאן והתנצל שנבצר ממנו לעשות זאת ברגע האחרון. הכנס מתממש בזכותו של פרופסור אד גרינשטיין, ראש התוכנית, אשר מפגישתנו הראשונה אי שם בראשית הקיץ שעבר, תמך, ליווה וביקש לקדם את הרעיון של כנס תלמידי מחקר בתוכנית. תגובתך היא עדות לכך שיש מקום לנו כסטודנטים לפעול בתוך התוכנית ושהדלת של מי שעומד בראשה תמיד פתוחה בפנינו. הדרך הארוכה מאז היות הכנס רעיון ועד למפגשנו היום נעשתה בזכותם של דוקטור חיזקי שואם, יעל קנתי יפה, דוקטור דרור אינון ודוקטור לירן רזינסקי, שלא יכל להגיע בגלל התחייבות קודמת. חיזקי, יעל, דרור ולירן הציעו, קראו, העירו ותרמו מניסיונם ומזמנם על מנת שנוכל להגיע לרגע הזה. לא יכולנו לדעת בתחילת הדרך, כי במהלכה נאבד חבר ותלמיד יקר. אני יכולה לדמיין שאנדרי היה לוקח חלק במפגש היום, ובוודאי שמקשה עלינו המציגים בשאלותיו החכמות. תודה לכל חברי ועדת הכנס על שיתוף הפעולה והיכולת לצלוח יחד את התקופה הזאת. תודה לגברת רחל חוברה שמלבד ההיענות התמידית לצרכינו הסטודנטיאליים עזרה רבות בתאומים ובהכנות לכנס. ולקראת ההתחלה אנחנו מודים לכל המציגים כאן היום על ההיענות ושיתוף הפעולה. תודה למרצות ולמרצים שנוכחותם כאן היום בחופשת הסמסטר אינה מובנת מאליה, וכמובן לקהל המפרגן.